שלום, תודה שחזרתם אליי. אחרי שהכרנו מה זה בסיס ומה זה מימד, אנחנו עכשיו מתחילים בסדרה של סרטונים למצוא בסיס ומימד למרחבים הסטנדרטיים שאיתם אנחנו עובדים פה. אז בואו נצא לדרך. כרגיל, כהרגלנו, אנחנו ניזכר בהגדרה. יש לי V מרחב וקטורי נוצר סופית, יש לי קבוצה v1 עד vn, b נקראת בסיס של v אם היא בלתי תלויה לינארית ופורסת את v. מספר האיברים בבסיס, לא משנה איזה, תמיד קבוע, ולמספר הזה קוראים המימד של V. דים V. אנחנו נתחיל במציאת בסיס ומימד למרחבים הסטנדרטיים שאיתם אנחנו עובדים, ובסרטון הזה נתחיל עם המרחב FN. אז הנה הדוגמה הראשונה. V שווה ל-R3 מעל R, זכרו? R3, אנחנו תמיד לוקחים אותו מעל R כדי שיהיה מרחב וקטורי, ואנחנו רוצים למצוא בסיס ומימד ל-V. אז מה אנחנו עושים? כבר ראינו דוגמאות, ואנחנו נעשה פה את אותו דבר. ניקח איבר כללי של R3 ונוציא סקלארי. הוצאת הסקלארים תספק לנו קבוצה פורסת, ממנה נוכל להוציא בסיס. אז הנה איבר כללי ב-R3, A, B, C, נוציא את A, נוציא B, נוציא C, מה נקבל? כשנוציא את A נקבל 0, נוציא B נקבל 0, נוציא C נקבל 1. קבוצה פורסת אם כך, זו E שמכילה את שלושת הוקטורים שכופלים את הסקלארים. עכשיו נשים במטריצה ונדרג בשביל לקבל קבוצה פורסת וגם בתל. הנה, שמנו במטריצה, ומה קיבלנו? מטריצה שכבר מדורגת ללא שורות אפסים. מה זה אומר על הקבוצה המקורית שלנו? זה אומר שהיא כבר מראש הייתה בלתי תלויה. ולכן, הקבוצה הפורסת E, הקבוצה הזו, היא גם בטל, ולכן בסיס ל-R3. הנה מצאתי לי בסיס ל-R3. מה אני מסיקה מיידית? שהמימד של R3 מעל R, כי אנחנו מסתכלים מעל R, או פשוט נכתוב המימד של R3 הוא 3. למה 3? כי מצאנו פה שלושה פקטורים. עכשיו, שימו לב להגדרה הבאה. יש לי את v, r3, המרחב שהרגע עבדנו איתו, מעל R, ונסתכל על הקבוצה e שזה עתה מצאנו. הבסיס הזה שהרגע הוכחנו שהוא בסיס כי היא בלתי תלויה ופורסת, הבסיס הזה נקרא הבסיס הסטנדרטי של r3. שימו לב כאן לשימוש בה' הידיעה. הבסיס הסטנדרטי. יש רק בסיס סטנדרטי 1 ל-R3. מי הוא הבסיס הזה? הנה, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1. שימו לב, אם אתם זוכרים, כשאנחנו משנים סדר של איברים בקבוצה, הקבוצה עדיין היא קשרת בסיס. אבל זה בסיס אחר, כי בסיס אצלנו תמיד קבוצה סדורה. אז אם אני אקח את S, 0, 1, 0, 1, 0, 0, 0, 1, אותה קבוצה כמו קודם עם שינוי האיברים, זה עדיין פורס, כי סדר האיברים לא קובע פריסה, זה עדיין בטל, כי סדר האיברים לא קובע תלות. לכן גם זה בסיס, אבל בסיס אחר, ולבסיס הזה, אנחנו לא נקרא בסיס סטנדרטי. S לא יהיה בסיס סטנדרטי, אלא בסיס אחר של R3. מי יהיה הבסיס הסטנדרטי? אך ורק הקבוצה הזו בסדר הזה. אה, הנה שאלה טובה. איך אנחנו מזהים שבסיס מסוים נקרא סטנדרטי או לא? מה ההבדל בין E ל-S? הרי זה רק סדר האיברים. אז איך אנחנו מזהים בסיס שהוא ראוי לשם בסיס סטנדרטי? המבחן הוא מאוד פשוט. בסיס סטנדרטי הוא זה שכששמים אותו במטריצה, שימו לב, שמים, כי כשיש לי מטריצות אני משטחת, כשיש לי פולינומים אני לוקחת מקדמים, כשיש לי איברים ב-FN אני שמה אותם. אז שמים במטריצה, אנחנו מיד מקבלים מטריצה קנונית, בלי לגעת בשורות. שמים במטריצה, אם היא יצאה קנונית, זה בסיס סטנדרטי. אם צריך לעשות פעולות בשביל לקבל קנונית, זה לא בסיס סטנדרטי, זה יהיה בסיס אחר. שימו לב, אם ניקח את הוקטורים של הקבוצה S בסדר מופיעים, כי בסיסים הם תמיד סדורים, מה אנחנו מקבלים? את המטריצה הזו. 0, 1, 0 כי זה הוקטור הראשון, 1, 0, 0 כי זה הוקטור השני, 0, 0, 1 כי זה היה הוקטור השלישי. בלי לגעת, האם המטריצה הזו קנונית? ברור שלא, היא אפילו לא מדורגת. נכון, אם נחליף בין שתי השורות האלה, נקבל מטריצה מדורגת וקנונית, אבל צריך לעשות פעולה אלמנטרית. אני רוצה לקבל קנונית בלי פעולות אלמנטריות. מאחר וזו לא קנונית, הבסיס S לא bon סטנדרטי. כשאני שמה את E במטריצה, המטריצה היא קנונית, זה הבסיס הסטנדרטי. הנה דוגמה מספר 2. הפעם אני עושה הכללה של דוגמה מספר 1. זוכרים מה היה 1? R3 מעל R. מה אני עושה עכשיו? Rn מעל R. אני עומדת לעשות בדיוק את אותו הדבר שעשינו קודם, אבל עכשיו אני ב-Rn. אני אקח איבר כללי של Rn, אני אוציא סקלארים, אני אקבל קבוצה פורסת. הנה, A1, A2 עד An זה איבר כללי. נוציא את הסקלארים החוצה. קיבלנו 1, 0, 0, 0, 0, A2 כפול 0, 1 וכן הלאה עם אפסים, וכך הלאה. מוציאים סקלארים. מה הקבוצה הפורסת שיצאה? 1, 0, כל השאר אפסים, 0, אפס 1, כל השאר אפסים. במילים אחרות, יש לי פה את המספר 1, שכל פעם זז מקום 1, ימינה. פעם הוא עומד ראשון, פעם הוא עומד שני, אחרי זה יעמוד שלישי, וככה יזוז, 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 עד שבווקטור האחרון הוא עומד אחרון בתור. עכשיו נשים במטריצה ונדרג בשביל לבדוק אם הקבוצה תלויה או לא, ואם היא תלויה, נוכל להשמיט את התלויים. אהה, כשאנחנו לוקחים את השורות האלה, ושמים אותם כשורות מטריצה, אנחנו מקבלים את המטריצה IN, מטריצת היחידה מסדר N. היא e מדורגת, N בשורות אפסים, ולכן E, הקבוצה המקורית שמצאנו, היא בלתי תלויה והיא פורסת, ולכן היא בסיס של RN. דבר ראשון שאנחנו מגיעים למסקנה, שהמימד של RN מעל R, או פשוט המימד של RN הוא N. עכשיו שימו לב, E שזה 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0 וכן הלאה, הקבוצה הזו, פורסת ובטל היא בסיס, המימד N והנה בסיס. עכשיו שימו לב, כשאני לקחתי את E ושמתי במטריצה, מה קיבלתי? את IN. זו מטריצה קנונית, בלי לגעת, ולכן E הוא הבסיס הסטנדרטי של Rn, כי כששמנו במטריצה, היא קנונית, בלי לגעת. הנה דוגמה שלישית. מה עכשיו אני עושה? אני עושה הכללה לדוגמה שתיים. קודם, השדה F היה R, הממשיים. עכשיו אני לוקחת שדה כללי. F יהיה איזשהו שדה כלשהו, ואני מסתכלת על Fn מעל F. אותו שדה. שבונה את המרחב V, מעליו אני מסתכלת. מה אנחנו עושים? בדיוק את אותו דבר. לוקחים איבר כללי, הנה FN, זה A1 A2 עד AN, כשכל הסקלארים A1, A2, a 1 A2 עד AN שייכים לשדה F. זו הכוונה במרחב FN. עכשיו, נוציא סקלארים. בכלל שהסקלארים האלה נמצאים ב-F, אני יכולה להוציא אותם החוצה, כי מותר לי לכפול בסקלרי מהשדה F, אבל A1, A2 עד a נמצאים ב-F, אז אני יכולה להוציא אותם מחוץ לסוגריים. ומה אני אקבל? אני אקבל A1 כפול 1, 0, 0 וכן הלאה. אז מה ההבדל? קודם דיברנו על R. ידענו שהמספרים האלה ממשיים, מעל r יכולנו לכפול ב-r. עכשיו אני מראה לכם שהדבר הזה נכון, מעל כל שדה. כי תמיד האיברים האלה נמצאים בשדה, אם זה r או c או כל שדה אחר. אפשר להוציא אותם החוצה ולקבל בדיוק את הקבוצה e שקיבלנו קודם. שימו לב, האחד שמתחיל במקום הראשון זז כל פעם צעד אחד ימינה, עד שהוא מגיע לסוף. זהו, כשנשים אותם במטריצה, בדיוק כמו קודם, נקבל מטריצה IN. המטריצה כבר מדורגת, ללא שורות אפסים, ולכן זה בסיס של FN, ואז מהו המימד? שימו לב, המימד של FN מעל F, או פשוט המימד של FN, כי תמיד לוקחים FN מעל F, זה המקרה הסטנדרטי שאיתו אנחנו עובדים. מה יהיה המימד? המימד יהיה F N. אה, שואלים אותי אם זה עובד גם למרוכבים. כן, זה עובד לכל שדה. הנה למשל, אם אני לוקחת את המימד של C6 מעל C, או פשוט המימד של C6, אני אקבל 6. בשיעור הבא, אנחנו נעשה דברים דומים עם המרחבים הסטנדרטיים האחרים שלמדנו. מי הם האחרים? המטריצות מסדר M על M, ופולינומים ממעלה לכל היותר N. עם המשתנה x והמקדמים בשדה f. על הדוגמאות האלה אנחנו נדבר בשיעור הבא. בינתיים, תודה רבה לכם.